הגעתם לתוכנית השף העיוור, התוכנית של השף העיוור. היום אנחנו נכין סלט ירקות עם עגבניה ומלפפון. כדי שיהיה לי עזרה, נקרא לליאוז. ליאוז? מה? בוא. אוקיי. מטומטם. היי, מה? טוב, די, אני סך הכל עיוור, לא חירש. עכשיו, בואו ניקח את הסכין החדה. זה נראה לי זה, אדוני. זה! פו, עיוור אחד. סכין חדה יש. דבר שני, אנחנו צריכים עגבניה. עגבניה. זה לא... מה קרה, יא מטומטם? שלום, הגעתם לתוכנית השנייה, פרק שני של השף העיוור, בהנחייתו של השף העיוור. ועכשיו שוב נקרא לליאוז כדי לחתוך את המלפפון, או איך שנקרא בשפה מקצועית מלפלפון. עכשיו ליאוז, בוא. היי, שף. שלום. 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 עכשיו בוא נכין את המלפפון. אוקיי. אפשר אולי משהו כמו סלט פירות, משהו יותר מתוק, כי אני... סלט פירות. אז בוא נתחיל במלון. אוקיי, מלון זה נשמע טוב. אוקיי. יש. לחתיכת מלון צריך רגע, סכין חד. אוקיי. אחרי שלוקחים את הסכין החד צריך את המלון. רגע, איפה המלון? לא, זה לא... מה קרה, יא מטומטם? הגעתם לפרק השלישי. אין פרק שלישי! תוריד לבשל. אתה מטומטם ברמות נופים. אני שונא אותך! אתה הורדת למישהו ראש ביד! מה? זה היה ראש? זה לא היה מלון? לא, זה היה ראש מטומטם אחד! אני רואה. למי קראת מטומטם?